כמו כתב"ם. טוב. אנחנו שאלות ותשובות בדיני ממונות. על סוכה, על סוכה. מה שנקרא מועדים לשמחה וחגים מוזמנים לששון, אז אנחנו תורה משמחת גם נעסוק בשאלה בהלכות סוכה. אני לא יודע אם היא הייתה או לא הייתה, אבל ככה ראיתי, כך ראיתי את השאלה. ראובן רצה סוכה גדולה לכל בני משפחתו לימי חג הסוכות. משפחה מורחבת וגדולה, והסוכה שאצלו בבית במרפסת קטנה מלהכיל את כל בני המשפחה. החליט ראובן, החג הזה שוכרים דירת נופש, אבל מחפש דירת נופש עם חצר שתהיה שם סוכה גדולה לאכלס את כל בני משפחתו, בנים נשואים, בנות נשואות, נכדים וכדומה. אכן באמת ראובן מצא דירת נופש ואומר לבעלים, תראה, אתה יודע, זה סוכות, אני צריך שאתה תשים לי גם סוכה גדולה בחצר. אין בעיה, כולל סוכה גדולה בחצר. מצוין. לקח אולי איזה תוספת קטנה, אבל בסדר, אין לו בעיה. טוב, והנה מגיע ראובן בערב חג, בשעות הבוקר המוקדמות לדירת הנופש, והוא נכנס לדירה, רואה באמת דירת נופש, יפה, מוארת, רחבה, מחפש אבל את הסוכה, צא מדירת קבע ושב בדירת ערי איפה, והוא רואה שאין סוכה. התקשר ישר לבעלים של הצימר, אומר לו, סגרנו על סוכה גדולה בחצר. אל דאגה, מה אתה דואג? אני יודע. כנס לך לסלון, אתה רואה 2,000 שקל על השולחן? כן, יפה. רואה מספר טלפון? כן, יפה. מצוין. אני כבר דיברתי עם הבן אדם. זה בן אדם שמזכיר סוכות. אני כבר דיברתי איתו. ברגע שאתה נמצא במקום, הוא יודע. אתה מתקשר, הוא מיד מופיע. יבוא עם סוכה. תוך שעתיים תהיה לך סוכה ענקית, תיתן לו את 2,000 שקל. טוב? לראובן יש 3 ילדים גדולים. גדולים. מסתכל עליהם, אומר, לא חרם 2,000 שקל על סוכה לשבוע? בואו, עלו לאוטו. עולים לאוטו, נוסעים למרכז המסחרי, איפה שיש 4 מינים, סוכות וזה. בא, קנה סוכה גדולה, 6x5, ברזלים, עם דפנות, הכל מסודר, 1,000 שקל. ערב חג, אנשים רוצים למכור. במקום 2,000 שקל קנה סוכה לכל החיים ב-1,000 שקל. מגיע, בונה את הסוכה תוך שעתיים, עוד לפני חצות. היה לו סוכה גדולה, ענקית, יפהפייה. טוב. והנה נגמרים ימי חג הסוכות. בא בעל הצימר לקחת את כספו, תשלום דמי הסחירות, שילם כבר מקדמה, אבל לקחת את כמול מה שנשאר. והנה הוא רואה שראובן מפרק את הסוכה ומעמיס את הסוכה על הרכב. אומר לו, מה קורה פה? איפה הבן אדם שמזכיר את הסוכות? אומר לו, לא, מה אני, 2,000 שקל ישלם בשביל אדם שמזכיר סוכות? הלכתי, קניתי ב-1,000 שקל סוכה, נשאר 1,000 שקל בכיס, כל טוב. אומר לו, מה כל טוב? אז תביא את הסוכה ואת 1,000 שקל. אומר לו, לא, אתה רצית לתת 2,000 שקל על השכרת סוכה לשבוע? אני הזכרתי לך את הסוכה. לא, זה השכרת סוכות. אני מזכיר סוכות. אתה רוצה ממני סוכה, נותן לך, מזכיר לך סוכה, כולל פירוק והרכבה, למשך שבוע. כמה זה עולה? הכל ביחד גלובלי, 2,000 שקל. אומר הסוחר, תחשוב שאני זה המזכיר. איזה בן שלו? לא היה שם איזה תפירה, מה שנקרא, איזה קומבינה. לא. הוא לא מכיר אפילו את הבן אדם שהיה אמור באמת להביא את הסוכה. לא מכיר. הוא לא יכול לקחת את הכל. למה לא? או שישאיר את הסוכה או שישאיר את... אבל למה? לא יכול לאכול את כל העולם. יחלוקו, הרב. על מה יחלוקו? עוד הפעם. אז רגע, מה עם עוד הפעם? הוא מנעור, נדבר על 2,000 שקל. נכון. מה שאתה רוצה. מה שאתה רוצה.
הוא נתן 2,000 שקל על מנת שיהיה לו סוכה למשך שבוע. מה אכפת לך מה עשיתי עם 2,000 שקל? אתה היית צריך לספק לי סוכה, הרי כמו שאמרת דורון, כמו שאמרת, הרי זה ודאי שהוא שילם קצת תוספת במחיר של הדירת נופש בגלל שזה כולל סוכה. אז אומר הסוחר, אני גם שילמתי לך על זה. עכשיו שמת פה 2,000 שקל שתהיה סוכה, מה אכפת לך מה קרה עם 2,000 שקל? היה סוכה, היה סוכה, מה זה עניינך עכשיו? מה זה עניינך? מצד שני, טוען המזכיר, מה זאת אומרת מה זה ענייני? אני שמתי פה 2,000 שקל לא כדי שזה ילך לך לכיס. אני שמתי פה 2,000 שקל כי זה החובה שלי לתת לך מה שירות. חלק מהשירות של הדירת נופש בסוכות כולל סוכה. אתה היית אמור להשתמש ב-2,000 שקל לשירות. לא השתמשת? תחזיר. זה השאלה? לא, הוא אמר את האמת. כדי להגיד את האמת זה לא צדיק. הפוך. להגיד את האמת זה לא להיות צדיק. להיות צדיק זה גם אחרי שאמרת את האמת, אתה עכשיו עושה צדיקות. אבל אמת זה מה שנקרא א' ב'. עכשיו זאת השאלה. האם כל הסוכה והאלף שקל, העודף מה שנקרא, שנותרו, הולכים לסוחר, או שזה הולך למזכיר? אז ראיתי אחד מגדולי הדיינים, שאתם מכירים, שבאמת כתב, שהטענה של הסוחר נכונה, שכביכול אומר הסוחר, תחשוב שאני המזכיר של הסוכות. אם אני המזכיר של הסוכות, אני לוקח את הסוכה ואת 2,000 שקל? כן, זאת אומרת, בשביל זה שמת את 2,000 שקל. הנה, אני מזכיר. כמה עושים את זה? הביא לו טלפון. מי? עושים, נגיד, איזה כמה מאות שקלים, לפי השכירות. אז הוא מפסיד, אם הוא נותן 2,000, לא, עוד הפעם, מה היה קורה? בוא נצר כאן. אם הסוחר היה מתקשר למספר טלפון, היה מגיע בן אדם עם סוכה? מרכיב לו? כן. לוקח את 2,000 שקל? כן. מוצא אחר מפרק, לוקח אותה אליו בחזרה? כן. אומר הסוחר, זה מה שעשיתי. מה אכפת לך מי זה הבן אדם? לא, השאלה שלי, כמה כסף הוא היה אמור, כמה כסף? 3,000 שקל, מה זה משנה? מה נפקא מינה לטענה של הסוחר? רק בא המזכיר ואומר, אתה קיבלת ממני דירת נופש כולל סוכה? כן, שילמת על זה? כן. יותר כסף מדירת נופש רגילה כי זה כולל סוכה? כן. אז אני צריך לתת לך סוכה כי שילמת על זה? אז אני מחליט איך לתת לך את הסוכה. לקחת את 2,000 שקל שלי. זה 2,000 שקל למי הם שייכים? לסוחר או למזכיר? אומר המזכיר, שייכים לי. אתה הלכת עכשיו ועשית ב-1,000 שקל וקנית ועשית לעצמך? מה זאת אומרת? מי הרשה לך? מי הרשה לך? אלא מה עכשיו? תבוא ותגיד, אוקיי, אז הסוכה וה-2,000 שקל יישארו אצל המזכיר, ואז יבוא הסוחר ויגיד, רגע, אז אם זה הכל נשאר אצלך, אז תחזיר לי חלק מדמי השכירות של הדירת נופש? גם לא, מה הקשר? שם העבודה. כן. כן. נגיד הוא... כן. את השכירות של הדירת נופש בסוכה. למה? את ה-2,000 שקל ואת העודף מה שישאר. לא, בוא נצא ככה. דירת הנופש עלתה למשך שבוע 10,000. בגלל שזה כולל סוכה, לקח ממנו 11,000 שקל. האם הוא צריך עכשיו המזכיר על הצד שהסוכה והכסף יישאר אצל המזכיר, אצל הבעלים של הדירה, הוא יצטרך להחזיר לסוחר 1,000 שקל? למה? עזוב רגע לפני משורת הדין, אנחנו קודם כל מדברים הלכה. נתן, יש, מה? היה לו סוכה, למה? היה לו סוכה בערב חג, עד מוצאי החג. נתן לו אופציה לעשות סוכה. ומה מצוין, קיבלת, השתמשת בו, למה לא? למה לא? למה? היה סוכה. אבל בכסף של מי? של הבעלים. יופי, מצוין, אז בכסף שלי היום היה לך סוכה?
האם אני, המזכיר אומר לסוחר, האם אני קיימתי את התנאים של העסקה? כן? מה, אתה צריך לבוא לדירת נופש ולראות סוכה בנויה? אתה צריך שבערב חג יהיה לך סוכה, נכון? קיבלת סוכה בערב חג? קיבלת. מה זה קשור עכשיו לכסף? נכון? מצוין, אז אכן אומר המזכיר, אתה לא אמור לקבל כסף בחזרה? זהו? אני לא עכשיו רוצה פשרה, רוצה עכשיו קודם כל עיקוב הדין את הר. אחרי זה נדבר מה עושים כשרוצים לעשות פשרה. קודם כל, פשרה זה הכי קל, זה לצאת מהפלונטר. אנחנו פה שואלים חידה כדי לפתור אותה. אז אחד מגדולי הדיינים אמר שאכן באמת הטענה של הסוחר נכונה, יכול לקחת גם את האלף שקל שנשאר וגם את הסוכה שהוא רכש באלף שקל. כי אומר הסוחר, תחשוב שאני המזכיר. תחשוב שאני המזכיר של הסוכה. אנחנו קצת נשנה קצת את הכיוון ובואו נפתח את הסוגיה. אומרת הגמרא בבבא קמא, דף קב עמוד ב, הנותן מעות לשלוחו לקח לו חיטים ולקח בהם שעורים, או נתן לו מעות לקחת בהם שעורים וקנה בהם חיטים. אומרת הגמרא, תניא חדא, אם פחתו פחתו לו ואם הותירו הותירו לו, ותניא חדא, אם פחתו פחתו לו ואם הותירו הותירו לאמצע. אומרת הגמרא, סתירה, תחליט לא או לאמצע. אומרת הגמרא, לא קשה, הרבי מאיר, הרבי יהודה. יש מחלוקת בגמרא מפורסמת בכמה מקומות בבבא קמא, מה הדין המעביר על דעת בעל הבית, האם נקרא גזלן או לא. כגון נתן צמר לצבא לצבוע לו אדום וצבע לו שחור, שכר חמור להוליכה בהר והוליכה בבקעה, שינה מדעת הבעלים, שלח מישהו לקנות לו חיטים, קנה לו שעורים, שינה מדעת הבעלים, האם שינוי מדעת הבעלים אוטומטית הופך את השליח לגזלן, ואז כל מה שנעשה בכסף נעשה בכסף גזול וזה שייך לגזלן כי הוא קנה את זה, רק הוא צריך להשיב לבעלים דמים. אז כגון אם אני בא ואומר כמו רבי מאיר, שם שנה מדעת בעל הבית נקרא גזלן, נתתי לך 1,000 שקל לקנות חיטים, קנית בהם שעורים, השעורים למי שייכים לפי רבי מאיר? לגזלן, לשליח, כי הוא קנה. מה עכשיו תעשה לבעלים? תחזיר לו 1,000 שקל דמים שהיית צריך לקנות בהם חיטים. ועכשיו בגלל שהוא קנה שעורים והוא שינה מדעת בעל הבית, הוא הרוויח 2,000. אומר רבי מאיר, המעביר על דעת בעל הבית נקרא גזלן, הכל השליח. הוא גזלן, הוא רק צריך להחזיר לבעלים את דמי הקרן. לעומת זאת רבי יהודה סובר, המעביר על דעת בעל הבית אינו נקרא גזלן. אם אני שלחתי אותך ב1,000 שקל לקנות חיטים ואתה קנית בהם שעורים, קנית שעורים למשלח לבעלים. אם יצא המזל והשעורים עלו פי 2 מהחיטים, כל הרווח ילך למי? לבעלים, למשלח, כי המעביר על דעת בעל הבית אינו נקרא גזלן. נפסק להלכה בחושן משפט, גם בסימן שינבב, גם בסימן קוף פי ג' סיבי, הלכה כמו רבי יהודה, המעביר על דעת בעל הבית אינו נקרא גזלה, ולכן שלח שליח לקנות בהם חיטים וקנה בהם שעורים ונוצר רווח בשעורים, הכל הולך למי? הכל הולך למשלח שהוא הבעלים, כי המעביר על דעת בעל הבית אינו נקרא גזלן. עכשיו בואו נתקדם. כיוון ששיטת רבי יהודה נפסקה להלכה, אז ממילא אומנם משך מביא חולקים, אבל הלכה כמו מרן השולחן ערוך, שאכן באמת המעביר על דעת בעל הבית אינו נקרא גזלן. עכשיו בואו נדון, נעצור פה רגע. כשהבעלים של הדירת נופש השאיר 2,000 שקל מזומן על השולחן עם מספר טלפון, והסוחר לוקח את 2,000 שקל ומשתמש בהם לסוכה, עוד לא ניכנס כרגע לאיזה סוכה, משתמש ב2,000 שקל לסוכה, האם הסוחר נקרא שליח או שהוא משתמש ב2,000 שקל לצורכו? שליח. כשאני נתתי לך 2,000 שקל ואמרתי לך, הנה בבקשה, אני חייב לך, חייב לספק לך שירות של דירת נופש עם סוכה, קח 2,000 שקל, מה אתה עושה איתם?
לך תעשה, לך תזכיר סוכה. כשאתה לוקח את 2,000 שקל ומשתמש, קנית בהם עכשיו ב-2,000 שקל פיצוחים. בכסף של מי זה נקרא? בכסף של הסוחר? הוא לא נתן לסוחר את 2,000 שקל מתנה. לך תעשה בהם מה שאתה רוצה. הוא נתן את הכסף הזה לממן לסוחר את מה שהוא התחייב. אז אתה עכשיו ב-2,000 שקל שמשתמש, אתה שליח שלי, אתה הסוחר נהפך להיות שליח של הבעלים, כדי שאני אספק לך שירות של דירת נופש פלוס סוכה. אז אתה קודם כל בכסף הזה שאתה משתמש, אתה, אם היית משתמש כמו שביקשתי, מה היית נקרא? שליח שלי. נכון שאתה גם השליח שבפועל משתמש בסוכה, לא סתם שליח, אבל כרגע שימוש במעות של 2,000 שקל הם בשליחותי. אלא מה? הוא שינה מדעת הבעלים. הוא במקום לקחת את 2,000 שקל ולהזכיר סוכה לימי החג, הלך וקנה סוכה והשאיר 1,000 שקל מזומן. אז הוא שינה מדעת הבעלים. עכשיו בוא נבדוק מה קורה כשמשנים מדעת הבעלים ואתה אומר אינו נקרא גזלן. אז כשאתה מדבר כשנוצרים רווחים. אבל עכשיו מה הוא עשה? האם הוא באמת הזכיר סוכה רק במקום משימון הוא הזכיר מלוי? או שהוא לקח את 2,000 שקל וקנה סוכה לעצמו? מה הוא עשה? המציאות... לא, אז המציאות צובחת ואומרת, הראיה, במוצאי החג מה הוא עשה כשהוא פירק את הסוכה? תודה רבה, זאת אומרת הוא קנה סוכה, לא שכר סוכה. נכון או לא? אז האם יש פה קודם כל שינוי מדעת הבעלים? אולי בצדק, עוד שנייה נבדוק. אבל זה נקרא שינוי מדעת הבעלים מציאותית. מציאותית, זה נקרא שינוי. נקרא שינוי. אלא מה, נכון? הוא לא נקרא גזלן. כי המעביר על דעת בעל הבית נפסק להלכה, אינו נקרא גזלן. ולכן אם היה רווחים במקח וממכר, הכל היה הולך למשלח. פה אין רווחים. פה השאלה, כששינית מדעת בעל הבית, האם זה נקרא שאתה קונה לעצמך או קונה עבור המשלח? עבור הבעלים. זה עכשיו נבדוק, אז בואו נתקדם. יש לנו בזה שלוש שיטות בראשונים. רגע, בכל מה, 1,000 שקל מה שנשאר מיותר. על הכל עכשיו. גם על הסוכה. זה עכשיו השאלה. אומר הרמב״ם, כותב הרמב״ם, פרק ז' מלכות מחירה. הורו מקצת אמורים, שאם קנה לעצמו במעות חברו, אחר שזקפן עליו במלווה, הרי זה קנה לעצמו ומקבלים ממנו כשאמר זקפתי אותם המעות על עצמי במלווה. מביא הרמב״ם שיטה. מי זאת השיטה הזאת? הורו מקצת המורים. שמה הם אומרים? אם אני באתי ואמרתי לך כך 1,000 שקל בבקשה לך תקנה לי חיטים, ואתה באת ואמרת אני לוקח את 1,000 שקל לעצמי, קונה בהם חיטים לעצמי, אני אחזיר לו את 1,000 שקל, שלא ידאג. חוב. משתמש בהם לעצמי, לא רוצה לקנות עבור. רוצה לקנות עבורי. שלא על דעת בעל הבית. ודאי. מה אומרים מקצת המורים? גזלן. בסדר. גזלן, אבל קנה לעצמו. עכשיו מה הוא חייב לשלם לבעלים? מחזיר לו את הכסף. לא, זה לא ברשות. מה, אני יכול לקחת לך מהכיס 1,000 שקל ולהגיד אחרי זה בחוץ טוב, אני אחזיר לו? אבל עדיין, אפילו שנקרא אולי סוג של גזלן, מכל מקום, כשאני עכשיו קניתי חיטים, למי שייכים החיטים? אומרים מקצת המורים לשליח. בא הרמב״ם וחולק, אומר אין דבר כזה. כשאני נותן לך 1,000 שקל, עד מחר אתה יכול לבוא ולהגיד אני קונה אותם, אני קונה בכסף הזה לעצמי. אין דבר כזה. הכסף שלך? לא. הכסף למי? של מי? של המשלח? מה שקנית, קנית למשלח. טוב, וככה פסק מרן להלכה. אלא שנחלקו הרמב״ם והרשב"א, מה הדין אם אני המשלח נתתי לשליח 1,000 שקל לקנות לי חיטים? בא השליח ואומר בפני שני עדים, תראו, ראובן נתן לי 1,000 שקל לקנות לו חיטים. אני אומר לכם, אני לוקח את 1,000 שקל לעצמי. אני אחזיר לו את 1,000 שקל. אני לא גוזל אותו, מחזיר לו את 1,000 שקל, אבל אני משתמש ב-1,000 שקל לקנות לעצמי חיטים.
האם כשאתה אומר בפני שני העדים זה כן תופס שינוי השליחות? הדעת הרשב"א שכן, דעת הרמב"ם שלא, גם בפני עדים לא תופס. אומר הנתיבות המשפט, במה נחלקו הרמב"ם והרשב"א? אם הוא אומר בפני שני עדים, האם כן תופס השינוי או לא תופס השינוי? הרשב"א למד ברגע שאתה אומר בפני שני עדים, מועיל לחזור בו משליחותו. אתה חוזר בך משליחותך? אז אתה אמור להחזיר את ה-1,000 שקל. לא החזרת את ה-1,000 שקל? אתה גזלן, אתה מתחייב באונסים. אתה מתחייב באונסים? ממילא, כל מה שאתה קונה, אתה קונה לעצמך בקנייני גזלה. קנית חיטים? קנית לעצמך בקנייני גזלה. ולעומת זאת הרמב״ם סובר שלא אין דבר כזה. גם אם חזרת בהשליחות בפני שניים, ברגע שהשתמשת בכסף של המשלח, הרי לא באת לגנוב 1,000 שקל. באת רק להשתמש ב-1,000 שקל לצורכך. השתמשת ב-1,000 שקל לצורכך, אין דבר כזה. אוטומטית, הכסף 1,000 שקל למשלח, מתורגם לחיטים, מתורגם לחיטים. זה רק החלפה בין 1,000 שקל לבין חיטים. אם זה רק החלפה בין 1,000 שקל לחיטים, למי זה הוחלף? הוחלף למשלח, הוחלף לבעלים. וכך פסק מרן השולחן ערוך, שהלכה כמו הרמב״ם, ולכן גם אם השליח אמר בפני שני עדים, אני חוזר במשליחותי, לא עוזר. קנה חיטים, אוטומטית קנה למשלח, לבעלים. לא, לא, זה מה שאני אומר, קנה למשלח, אין דבר כזה לקנות לעצמך כשאתה חוזר בך משליחותך. אתה חייב באונסים, תאבד את ה-1,000 שקל, כן, כי אתה חזרת במשליחותך, אתה שואל. אבל עדיין כשהשתמשת בכסף של הבעלים, אוטומטית זה לבעלים ולא לך. אין דבר כזה לחזור בך מהשליחות. עכשיו בוא נראה. רגע, עכשיו יש שיטה שלישית. שיטה שלישית היא שיטת רבנו ירוחם. בא מרן הבית יוסף, מביא רבנו ירוחם ואומר, מה קורה כשהשתרת לטיבותה? נתתי 1,000 שקל לשליח לקנות לחיטים, והוא חזר בו משליחותו בפני עדים, אבל הוא גם קנה שעורים ולא חיטים. עד עכשיו דיברנו, כשאני נתתי 1,000 שקל לשליח לקנות לחיטים, הוא קנה חיטים. רק הוא אמר בפני שני עדים, רבותי החיטים שקניתי, קניתי לעצמי, אני אביא לו את 1,000 שקל, עזוב אותי, לא מתעסק איתו. פה יש לנו מחלוקת ראשונים. הוא מקצת המורים, הרמב״ם, הרשב"א, יכול לחזור מהשליחות, לא יחזור מהשליחות. אומר רבנו חם, אבל מה קורה כשהשתרת נתיבותה? גם הוא חזר בו מהשליחות והוא אמר בפני שני עדים, אני קונה לעצמי ב-1,000 שקל ולא למשלח. וגם הוא שינה מהשליחות, במקום לקנות חיטים הוא קנה שעורים. אומר רבנו ירוחם, פה לכולי עלמא זה נחשב חזרה. כי אתה כבר לא עושה את מה שהמשלח אומר לך. אתה עושה מה שאתה רוצה. אז נכון, ה-1,000 שקל היה אסור לך לקחת, זה לא שלך. טוב, לקחת, לקחת, תחזיר לו את ה-1,000 שקל, אבל כל מה שקנית ב-1,000 שקל, קנית לעצמך, כי גם חזרת בך מהשליחות, וגם שינית מהשליחות. אז אומר מרן הבית יוסף, פה לכולי עלמא זה נקרא חזרה מהשליחות והשליח קנה לעצמו. אז מה הוא חייב לבעלים? חייב להם 1,000 שקל דמי הקרן. וככה פוסק מרן השולחן ערוך להלכה, ועל כן מבואר דכל שקנה לעצמו וגם שינה ממטרת השליחות והודיע זאת בפני העדים, לכולי עלמא קנה לעצמו. כך פוסק הסמ"א, כך פוסק הש"ח, כך פוסק הנתיבות. אף על גב שלרבי יהודה שינוי אינו קונה, כל זה בשינה מחיטים לסיורים עבור המשלח. מתי אמר לנו רבי יהודה, מעביר על דעת בעל הבית אינו נקרא גזלן, ולכן אם הוא קנה סיורים במקום חיטים, הרווח הולך לבעלים. אומר רבי יהודה, זה כשלא אמרת שאתה חוזר מהשליחות. בן אדם אומר לך, תקנה חיטים, הלכת קנית סיורים. למי? לבעלים. ונוצר רווח, כל הרווח למשלח לבעלים. למה? המעביר על דעת בעל הבית אינו נקרא גזלן. אבל פה כששינית מהשליחות קנית לעצמך, כי אמרת שאתה חוזר בך מהשליחות בפני עדים. אז כשם שיש פה תרתי, התרתי הזה בא ואומר שאכן באמת החזרה חזרה, וממילא כל מה שהוא השתמש בכסף השתמש לצורכו, קנה לצורכו, חייב להחזיר לבעלים 1,000 שקל. ממילא באנו ואמרנו הוא עדין בנידון דידן. כשהוא אמר בפני שני הבנים שלו, למה לא? האם כשמרן אמר,
אם הוא חזר בו במשליחותו בפני עדים, צריך דיני עדים בהלכות עדות? לא. בפני עדים, למה צריך עדים? שיהיה קול. שיהיה קול. שהבן אדם חזר בו משליחותו. זה לא מדין עדות. הם לא צריכים לבוא ולהעיד בבית דין. כשאתה מדבר הלכות עדות, זה אתה בא ואומר, כששני עדים צריכים לבוא ולהעיד בבית דין, כששני עדים צריכים לבוא ולהעיד על מעשה, איזה עדים לוקחים? לוקחים עדים כשרים, לא פסולים, לא קרובים, לא קרובי קרובים, בסדר? אבל פה אני צריך את העדים כדי שהכל יתפרסם, שאני לוקח את ה-2,000 שקל וחוזר בי מהשליחות. אז ממילא, כשאנחנו עכשיו מדברים במקרה שלנו, הבעלים של הצימר שם 2,000 שקל על השולחן כדי שהסוחר ראובן יזכור סוכה לחג סוכות. מה עשה ראובן? קנה סוכה לעצמו. שינה בו מהשליחות? כן. חזר בו מהשליחות? כן. חזר בו בפני שניים? כן. אז יש פה את כל התנאים. ממילא עכשיו אם הוא חזר בו, עכשיו בוא נדון. כמה עלתה הסוכה? 1,000. כמה הוא צריך לתת לבעלים? קודם כל, רק על הסוכה עכשיו אני מדבר. 1,000. רגע, עוד שנייה נדבר על ה-1,000 הנוספים, זו עוד שנייה. קודם כל על הסוכה. האם הסוכה שהיום בא הבעלים ורואה שהוא מפרק את הסוכה ומעמיס על האוטו, האם הסוחר באמת יכול לקחת את הסוכה? לפי מה שלמדנו? כן. כן. כי היה פותרתא לטיבותא. הוא גם שינה מהשליחות, הוא קנה ולא שכר, וגם הוא חזר בו מהשליחות, כי הוא קנה לעצמו. אז האם הסוכה נקנתה לסוחר? כן. האם הוא צריך לתת לבעלים דמי הסוכה? כמה זה עלה בשוק? 1,000 שקל? תן לו 1,000 שקל. כן, ניתן לו 1,000 שקל. אבל למי שייך את הסוכה? לסוחר. נכון? זה קודם כל. אז ממילא, מה שטוען בעל הצימר, תשאיר בבקשה את הסוכה אצלי, אין דבר כזה. הסוכה הזאת שייכת לסוחר. הוא קנה אותה לעצמו, חזר בו משליחותו. עכשיו בוא נדון על ה-1,000 שקל שנותרו. מה קורה עם ה-1,000 שקל שנותרו? האם פה אני כן יבוא ויגיד, טוב, מה, אתה מזכיר, מה, אתה גם כך, כל 2,000 היו צריכים ללכת. אז אני לקחתי 1,000 שקל לעצמי, מה אכפת לך? מה אכפת לך? האם זה טענה או לא? או שגם את ה-1,000 שקל המזומן שנשאר הוא צריך להחזיר למזכיר? פשיטה שהוא צריך להחזיר. מה אכפת לך זה לא טענה? למה? אז פשיטה שהוא צריך להחזיר למזכיר, ולמה? גם זה נפסק בסימן קפ"ג סעיף ח' ובסעיף ט'. מה הדין אם אני אמרתי לחבר שלי ראובן, ראובן, קח 500 שקל, לך לבסטה, אני חייב להם 500 שקל, תן להם, תגיד להם, הנה החוב, אני מחזיר. מגיע ראובן לבסטה ואומר, טוב, אתה יודע, הוא שלח אותי, תעשה הנחה, מה אתה עכשיו, מה 500 שקל ערב חג? הוא אומר, יאללה, תביא 250, נגמור את החוב. חוזר עכשיו ראובן עם 250 שקל מזומן. יכול להגיד ראובן לבעלים, אתה נתת 500 לפירעון החוב? מה אכפת לך? מה אכפת לך? פרעתי לך את החוב. אין חוב. יכול לשים את ה-250 אצלו בכיס? למה? מי זה? איזה ששלח אותו. עכשיו הוא בא כי הוא שולח 250, אז הוא מדוע חייב לו איזה משהו פה. נו, ולכן מה? לכן הוא צריך להקשור. ואז מה? אז ההנחה שהוא עשה זה לא לשליח. אומר אסמה, אין דבר כזה. כשאני נותן לך כסף, כל מה שאתה עדיין לא משתמש בכסף אוטומטית, למי שהיה לך כסף? לי, בעל הבית. כל אחד דאיתה ברשות דמראיתה, ממון שלא יצא מהמשלח, לא צריך שלהגיד, זה חוזר למשלח, זה לא יצא. אם אני נתתי לך 500 שקל ופרעת 250 ונמחק החוב, אז ה-250 לעולם היו ולעולם נשארו אצל מי? אצל המשלח בלבד. זה לא שכאילו זה הלך ואני הצלחתי לשלוט את זה מהים בחזרה. אין דבר כזה. זה תמיד היה שלי. ממילא אתה ודאי לא יכול להכניס לכיס, עין צרה לא עין צרה, אל תכניס לכיס. קודם כל זה שייך למשלח. ממילא גם פה. כשאני עכשיו הלכתי, הלך הסוחר, ובמקום לזכור סוכה ב-2,000, קנה סוכה ב-1,000. אז אמרנו, הסוכה שייכת לסוחר, הוא ישלם לבעלים את ה-1,000 שקל. וה-1,000 שקל? לא השתמשת. לא השתמשת, אז אוטומטית למי זה?
שייך לבעלים. זה אף פעם לא יצא מרשותם אם לא השתמשת. אם זה אף פעם לא יצא מרשותם, אז פשיטה שוודאי זה לא צריך אפילו להחזיר לבעלים. זה של הבעלים, מה זה להחזיר? זה שייך לבעלים. אז ודאי שגם האלף שקל נשארים אצל הבעלים. נמצא שיש פה חלוקה, רצית הפשרה, הנה הפשרה. אבל הפשרה לפי ההלכה. הסוכה יכולה להישאר ברשותו של הסוחר, והוא ישלם למזכיר את האלף שקל דמי סוכה. והאלף שקל יוחזרו למזכיר. תבוא עכשיו ותשאל, רגע, אז אם זה ככה שהסוחר, אמרנו, הדירת נופש הייתה אמורה לעלות 10,000. בגלל שזה סוכה, זה עלה לו 11,000. האם המזכיר החזיר אלף שקל לסוחר? מה פתאום? קיבלת סוכה, מה אתה רוצה? זה שהחלטת לעשות קומבינה, מה זה קשור? קיבלת סוכה ממני. ה-2,000 שקל של הסוכה הם מהכסף שלי? כן. אתה היית שליח שלי? כן. שינית מהשליחות? בעיה שלך. קח את הסוכה, תביא לי את ה-1,000 שקל של הסוכה. מה קורה עכשיו שזה עלה 11 במקום 10? נכון? זה דמי הסחירות לימי חג הסוכות. כן? הסוחר הרוויח סוכה ב-1,000 שקל, לא יודע מה הוא יעשה איתה. אבל כן, והמזכיר קיבל בחזרה את ה-2,000 שקל שלו, נכון? אמת? אלא מה? עדיין לא ענינו על הטענה המרכזית. הטענה המרכזית הייתה שבגלל זה אותו דיין מומחה בא ואמר שהכל הולך לסוחר, הייתה בגלל שבא הסוחר ואמר, לא הבנתי, הוא השאיר לי מספר טלפון, ואם אני התקשרתי לעצמי, אני מתחיל לעבוד בהשכרת סוכות. מה זה מעניין אותך עכשיו מי מזכיר לך את הסוכה? לא, הוא לא מכיר אותו. לא מכיר אותו באופן אישי כדי מה שנקרא לעזור לו להתפרנס. סתם, חיפש מה שנקרא בלוח קיר, איפה מי מזכיר סוכות, נתן מספר טלפון. אומר הסוחר, אז מה אכפת לך שזה אני? פתחתי עסק בערב חג להשכרת סוכות. מה זה משנה לך? אז יש פה טענה, אלא שגם זה אמרנו שזה לא טענה הלכתית. ולמה? מרן השולחן ערוך פוסק בסימן קפ"ב על פי הגמרא בכתובות. שימו לב, גמרא מעניינת. אומר מרן השולחן ערוך, מה הדין אם אני שלחתי שליח למכור לי דירה? בסדר? התקשרתי למתווך, אמרתי לו, תעשה טובה, תמכור לי את הדירה. בא המתווך, אמר, למה למכור אותה למישהו אחר? אני אקנה אותה. בא, הודיע עכשיו לבעלים, קני, מכרתי. אומר לו, למי? לי. מכרתי לי. האם המחירה מחירה? אומר מרן, לא. אני, עוד הפעם, אני, יש לי דירה, שלחתי מתווך, לך תמכור לי. למי? למישהו בשוק. בא המתווך ואומר, למה שנמכור את זה למישהו זר? אני אקנה את זה לעצמי. בחזר אליי המתווך, אומר לי, מכרתי לך. אמרתי לו, למי מכרת? לי. לעצמי, אומר. אז מה? מה הדין? אני צריך את הכסף, כן. אומר מרן השולחן ערוך, לא קנה. אני יכול לבוא ולהגיד למתווך, בסדר, מה אכפת לי? אבל נגיד עכשיו, אני עוד לא הודיע המתווך לבעלים. עוד לא הודיע המתווך לבעלים. או שהבעלים אומר, לא רציתי למכור לך. לא רוצה למכור לך. למה? בסיבות שלי. מה הדין? האם המתווך יכול להגיד, מה אכפת לך? רצית למכור? מכרת. מה נפקא מינה למי מכרת? אומר מרן, כן. השליח לא יכול לקנות לעצמו. זה גמרא בכתובות. למה? אומרת הגמרא בכתובות, מה הדין אלמנה? יש לה זכות לגבות מהיתומים כתובה ותוספת כתובה. הרי בעלה התחייב לתת לה כתובה ותוספת כתובה. אז אם נשאר לאבא כספים שהיתומים ירשו אותם, הם צריכים לפרוע לאלמנה את כתובתה ותוספת כתובתה. מה קורה עכשיו אם הכתובה והתוספת כתובה סך הכללי 10,000 שח? השאיר המנוח רק 10,000 שח. מה הדין? ודאי שהיא לוקחת, נכון? מה קורה אם המנוח השאיר עכשיו איזה דירה, איזה מחסנון, נגיד בסך 10,000? זה השווי שלה. הולכת האלמנה ומוכרת את זה כדי לקבל את המזומן, ומה לעשות? לגבות ממי זה את הכתובה.
מועיל או לא מועיל? אומר מרן באבן העזר, נפסק בגמרא בכתובות צדיק ח', מועיל. אבל מה הדין עם האלמנה הזאת? היא באה ואומרת, רגע, המחסן שווי 10,000, הכתובה שלי שווי 10,000, אני אמכור את זה לעצמי. אומרת הגמרא, מה שעשתה אינו עשוי. למה? אומרת הגמרא, יש מושג שנקרא בגמרא מן שמלך. נחלקו הראשונים, מה זה מן שמלך? כאילו מי שמלך? מי עשה לך את השומה? נחלקו הראשונים. הרמב״ם אומר מן שמלך, הכוונה היא כאילו באיזה זכות את הולכת ולוקחת את המחסן בתור הכתובה, כשאף אחד לא בא וירד לעשות שומה כמה באמת השווי של המחסן, אולי זה עולה יותר מ-10, אולי זה פחות מ-10, איך את עושה דין לעצמך? זה הרמב״ם. אבל שאר הראשונים, הרשב"א, הר"ן, הראש, אומרים לא, מן שמלך זה טענה הלכתית. מה הטענה? אומר הרשב"א, את נקראת השליח של היתומים למכור כדי לקבל כסף. ברגע שאת השליח, את מה נקראת? היד האריכתא של היתומים. אתה בעל דבר, זה כאילו הם. אם זה כאילו הם, הבעל דבר יכול למכור לעצמו ולקנות לעצמו? אין דבר כזה. זה לא יצא מרשות לרשות. כיוון שזה לא יצא מרשות לרשות, אז המחירה אוטומטית לא חלה. לכן אומר מרן גם בחושן משפט, אם אני שלחתי מתווך למכור לי דירה, אמרתי לו, הולך תמכור, והוא הלך וקנה אותה לעצמו, האם זה נקרא שהדירה יצאה מרשותי? אומר מרן, לא, למה? כי השליח ואני זה אותו דבר. אז למי מכרתי? מכרתי לעצמי. יש דבר כזה למכור לעצמי? לא, עזוב, נכון, עוד הפעם. אם הבעלים אחרי זה באים ואומרים, מה אכפת לי, יאללה, תן לי את הכסף ואני הולך, אין בעיה, אני לא מדבר על זה. אני מדבר האם כרגע, כל עוד שהבעלים לא נתנו אישור, האם המתווך הזה נקרא שהוא קנה את הדירה או ש... מה קנית? אתה המוכר. כי המוכר שלח אותך. אתה זה הוא. ברגע שאתה זה הוא, אומר הרשב"א, מה זה מכירה? מכירה זה יצא מראובן, עבר למי? לשמעון. יש דבר כזה שאני מוכר משהו שלי וזה יוצא ממני ועובר אליי? זה אפקטיבי? אין דבר כזה. מה שאחרי זה נסכים, נסכים. אני מדבר קודם כל מצד ההלכה קניינית. אז מלו אומר מרן, השולחן ערוך, כשאני שולח אותך למכור ואתה קונה לעצמך, כאילו מה עשית? מכרת לי בחזרה. אין דבר כזה. אז המחירה לא חלה. עכשיו רוצה הבעלים לתת בכל זאת למתווך לקנות, אין בעיה. כל בסדר. אנחנו לא מדברים על זה, אנחנו מדברים על הנקודה. האם מחירה יכולה להתאפס עבור השליח? הוא אומר, אין דבר כזה, מן שמלך. איך אתה יכול להיות הקונה כשאתה בעצם המוכר? איך אתה המוכר? אתה היד האריכתא של הבעלים. זה אתה זהו. אתה לא יכול להחליף נעליים. אם הוא מביא כסף, עוד הפעם. כשמביאים כסף והבעלים מוכנים, הכל בסדר, אני לא מדבר על זה. מה קורה כש... אתה יודע מה? בוא נצר ציור. אני יש לי דירה בחוץ לארץ. בסדר? אני לא מטפל בה. יש לי מישהו שמטפל. הרמתי טלפון, אמרתי לו, תעשה טובה, תוציא את הדירה למחירה. אומר לי, אין בעיה, אני אעדכן אותך. כשהיא מחר, אני אעדכן אותך. בא אחרי זה אותו בן אדם, אומר, רגע, למה שמכור אותה? אני קנה אותה לעצמו. קנה אותה לעצמו. שם כסף, לקח את כל הכסף, שם בצד, אמר את זה. הכסף הזה אני הולך להעביר לבן אדם בישראל שרצה שאני אמכור לו את הדירה. בסדר. עשה העברה, עשה רישום, יש לו יפוי כוח, יש לו הכל. בינתיים, עד שהוא הודיע לי שהוא קנה לעצמו והעביר לי את הכסף, הוא כבר הספיק למכור את זה ליד שלישית. האם היד שלישית הזאת קנה או לא קנה? כנראה שלא. כרגע לא. יכול להיות שאחר כך כשהוא יתקשר אליי לארץ ויגיד, תשמע, מכרתי לך את הדירה, הנה המיליון שלך, אני מעביר לך אותם עכשיו לחשבון ואגיד לו מצוין, תודה רבה, אין בעיה. אבל המחירה תחול מעכשיו. בינתיים כשהוא העביר את זה ליד שלישית, היד שלישית הזאת עוד לא קנתה כלום. למה? מי מחר? מי מחר? הרווחים שהוא עשה למי זה מחירה? מה? ודאי לבעלים. ודאי לבעלים, למה? עוד הפעם. אתה לא... מה זה קניין? מה זה מחירה? מחירה זה העברת בעלות. תמורת ממון, אבל העברת בעלות. זה עובר מראובן לשמעון. אם אני שולח אותך למכור לי,
זה נקרא שזה עבר מראובן אליך? זה נשאר אצלי, אתה ואני זה אחד, זה גוף אחד היום, שליח זה יד האריכתא. אז זה לא יצא מרשותי, יכול להיות שאני אסכים, תן את הכסף, קח, אין בעיה. אבל כל עוד שלא הסכמתי, כרגע מכירה לא חלה הלכתית. זה אומר מרא בחושד משפט. קח דוגמה קיצונית. בא המתווך אומר, מכרתי לך את הדירה. למי? לעצמי. ואני אומר עכשיו למתווך, לא רציתי למכור לך. לא יודע. למה אני צריך להגיד לך? אתה מתווך. אתה מתווך למכור, לא מתווך לקנות. מה הדין? לא אמרתי, מה הדין עכשיו? האם יכול להגיד הבעלים, לא רוצה למכור לך, אני רוצה שתמכור בדווקא בשוק. יכול להגיד או לא יכול? כן. יבוא עכשיו המתווך יצעק, אבל מה אכפת לך? זה אותו מיליון. אבל לא הוצאת את זה מרשותי, כי אתה השליח שלי. זה לא נקרא שזה העברת רשות. ממילא גם פה בנידון דידן. פה בנידון דידן, מה רצה הסוחר? רצה הסוחר של הצימר לבוא ולהגיד לבעלים, רצית לזכור לי סוכה לחג ב-2,000 שקל? הנה, אני המזכיר של הסוכות. תשובה, אין דבר כזה. ברגע שלקחת את ה-2,000 שקל ששייכים לבעלים של הדירת נופש, נהפכת להיות שליח שלו לבצע את מטרת השליחות. מה מטרת השליחות? לזכור סוכה. ברגע שאתה עכשיו נהפך להיות הבעל דבר, מה זה אומר? שהבעלים הם הבעל דבר. אין דבר כזה. אין דבר כזה. זה כאילו הבעלים עכשיו יניח 2,000 שקל על השולחן וילך לזכור סוכה לסוחר. זה הפוך המטרתם. לכן ממילא, כשאתה הסוחר לקחת את ה-2,000 שקל וקנית בזה סוכה, או אפילו היית מזכיר בזה סוכה, ודאי שזה של הבעלים. אתה לא יכול להפוך להיות הבעלים. אתה לא יכול לשנות מהשליחות. אתה לא יכול לעשות לעצמך דין, כי אתה פועל, כל מה שאתה פועל בתור שליח אוטומטית, אתה פועל בייפוי כוח של הבעלים. אם אתה ייפוי כוח, אתה לא יכול להפוך להיות הבעל דבר. אתה רק הייפוי כוח, אתה הבעלים בעצמך. לכן זה לא תופס. עכשיו תבוא ותגיד, מה אכפת למזכיר? אכפת לו. הוא רגיש שעשו עליו קומבינה, אומר, מה זאת אומרת? מה לקחת 2,000 שקל וקנית סוכה? אתה רוצה לקחת לי עכשיו 1,000 שקל? לא רוצה. קח את הסוכה, תביא לי את כל ה-2,000 חזר. צודק. לכן ודאי שבחייגם נעדין הוא כמו שאמר. הסוכה יכולה להישאר אצל הסוחר, אבל הוא ישלם עליה את ה-1,000 שקל שהוא שילם בחנות. וה-1,000 שקל מזומן, זה ודאי עם ויכוח. אין בכלל, זה לא נושא. לא השתמשת בכל הכסף, אוטומטית כל העודף שנשאר, חוזר למשלח, חוזר לבעלים. ממילא פה נשאר 1,000 שקל, ודאי שבחייגם זה חוזר לבעלים. מה זאת אומרת? אתה שלחת אותי כדי שאני אמכור לך. כן, ודאי, זה נכון. זה כתוב ברמה. כתוב ברמה בסימן קוף פה, כמו שאתה אומר. זה כמו שאתה תבוא ותגיד, מה הדין אם אני מוכר דירה? יש לי דירה, אני מוכר אותה לראובן. אז אני אומר לראובן, שמע, אבל אתה יודע שבדרך כלל משלמים תיווך. אני המתווך גם. עכשיו, יש דבר כזה? לא. אין דבר כזה, זה אומר הרמה. למה? אתה בעל דבר, מתווך, זה דווקא כשאתה לוקח צד שלישי שיתווך. אם אתה מתווך של עצמך, איך תיקח כסף לעצמך? אין דבר כזה. אז מילא גם במקרה, גם במקרה שאתה אומר, אתה בעל דבר בעצמך, אל תיקח תיווך. בסדר? זה בנושא הזה של הסוכה. טוב. נתקדם הלאה. שאלה באבן העזר וחושד משפט. אדם שהתחתן עם אישה ומשום מה לאחר מספר שנים אחרי שכשהם התחתנו לא היו שומרי תורה ומצוות ולאחר מספר שנים זכו לחזור בתשובה ותוך כדי שהם זכו לחזור בתשובה, פתאום הוא שומע שיעורי תורה ומתקרב לדת, והוא שומע שיש דין שקרוב לא יכול להעיד על קידושין. זאת אומרת, אם ראובן מתחתן עם לאה, הוא לא יכול לקחת את דוד שלו עד, נכון?
צריך לקחת מישהו ניטרלי, מה שנקרא מישהו שאין לו קורבה משפחתית. ופה פתאום הוא מגלה שאחד מהעדים בחופה עם אשתו לפני, לא יודע מה, 20 שנה, היה דוד של הכלה. הרב המקדש, הרב. הרב את ריבן. נו. עכשיו פותחים גם את הכתובה. פתחו גם את הכתובה ורואים באמת שהדוד של הכלה חתום בתור עד שני. וגם בצילומים רואים אותו עומד ליד הכתובה וחותם. זאת אומרת, מה שיקרה, זה לא איזה משהו בשם של מישהו אחר. זה הדוד. עכשיו, יש פה שתי שם. א' כל, האם זה אומר שהקידושים פסולים וחייב לעשות קידושים מחדש, הכל מה שנקרא קומפלט? ב' מה היה קורה בר מינן אם האישה הזאת הייתה מזנה תחת בעלה והייתה מביאה בן לעולם? הבן הזה היה ממזר? אז הוא לא ממזר, הפוך, זה סתם פנויה. אם הקידושין קידושין, אז יש את איש הבן ממזר. אם הקידושין לא קידושין, אז סתם אישה פנויה שזינתה, הבן שבא לעולם ממזר, מה פתאום? אם הקידושין לא קשרים, אז... נכון? נו, אז מה עכשיו השאלה? זה הנידון. האם צריך להתחיל הכל מההתחלה או לא? בקיצור, זה השאלה. אז כך, יפה מאוד. אז קודם כל, יש לנו דין, כמו שאמרנו, נפסק בחושן משפט, בסימן למדבר. עדים שהם קרובים, פסולים מלעין. ויתרה מזו. מה עושים? עכשיו, פסק מרן באבן העזר בסימן מבית. המקדש שלא בעדים. אדם קידש אישה בלי עדים. או אפילו בעד אחד. היה רק עד אחד במקום שניים. אינם קידושין. ואפילו שהבעל והאישה מודים בדבר. למה? עדות על קידושין חייבת להיות על פי שני עדים, כיוון שזה דבר שבערווה, אין דבר שבערווה פחות משניים. אמנם הרמה בא ואומר שאם היה קידושין על ידי עד אחד זה כן תופס, כי הם מודים שהם התחתנו, אבל מרן השולחן ערוך פסק, אין דבר כזה. כדי לבוא ולהגיד שראובן ולאה נשואים ולאה יש את איש של ראובן, חייב שזה יהיה על ידי שני עדים. אם זה לא על ידי שני עדים, לא תופס. להלכה יש מחלוקת. האם כשזה על ידי עד אחד חוששים לקידושין, לא חוששים לקידושין, הכל פנים, דעת מרן השולחן ערוך, שוודאי שקידושין חייבים להיות על ידי שניים. ממילא, פה במקרה שלנו אמנם היו שני עדים, רק עד אחד פסול. האם כשעד אחד פסול זה פוסל את שניהם או לא, זה מוריד אחד. ואז נשאר עד אחד, נשאר עד אחד, אומרים האחרונים חוששים לקידושין. זה השאלה. האם אמרינן עדות שבטלה מקצתה בטלה כולה, או שאתה, לא, עדות שבטלה מקצתה בטלה כולה זה כש... אותו העד אמר שתי דברים סותרים והתבטל חצי, והתבטל גם החצי השני שהוא אמר. אבל פה ששני עדים, אחד התבטל, האחד איך התבטל? הוא נשאר קיים. אז זה גם מחלוקת. דעת מרן השולחן ערוך בחושן משפט כן. אמרינן עדות שבטלה מקצתה בטלה כולה גם בשני עדים. אם שני עדים מעידים על קידושין ועד אחד נמצא קרוב או פסול, גם העד השני אוטומטית נופל. למה? כשצריך שני עדים, אחד מחזיק את השני. ברגע שאחד נפל, גם השני נפל. אמנם, גם בזה הביא הרמה חולקים, וסובר לו שאכן עדות שהתבטלה מקצתה, לא התבטלה כולה כשזה שני עדים, ואז נשאר לי עד אחד, נשאר עד אחד. אמרנו באבן העזר, מחלוקת אחרונים, האם חוששים לקידושים בעד אחד? אבל פה, על כל פנים, יש לנו פה שתי ספקות. ספק א', האם עד אחד... העדות שלו מועילה על קידושין. ספק ב', כיוון שהיה פה שני עדים, רק עד אחד פסול, האם זה מבטל את שניהם או מבטל רק את הפסול ונשאר עוד פעם עד אחד שחוששים לקידושין כי עד אחד נעמד להעיד על קידושין. אז יש לנו פה כבר שתי ספקות. בואו נתקדם הלאה. אומר מרן באבן העזר, מביא את זה הרמה להלכה. כתב הרשב"א בתשובה, צריכים העדים לראות את נתינת חפץ הקידושין.
ואין הולכים בזה אחר אומדנות והוכחות. וכך פוסק הרמה באבן העזר סימן מבית סעיף ד', דהיינו, אומר הרשב"א, עדים, כשהרב המסדר לוקח שני עדים, הוא לא אומר להם, אתם עדים שהנה ראובן מקדש את לאה. לא, זה לא מספיק. אתם גם צריכים לראות את נתינת הטבעת. אומר הרשב"א, מה קורה אם הם לא ראו את נתינת הטבעת, אבל הם יודעים שראובן נתן ללאה הטבעת. יודעים, כגון, ראובן אומר ללאה, הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל, בא לתת את הטבעת, הצלם מסתיר את לעדים את הנתינה. שנייה אחר כך זז הצלם, רואים את לאה, טבעת, האצבע שלה עוד ככה והטבעת עליה. מקודשת או לא מקודשת? אומר הרמה לא מקודשת. לא מקודשת. יש פה בכלל צד של ספק שמישהו אחר נתן לה טבעת? אין פה צד של ספק. ואפילו אחי פוסק הרמה אינה מקודשת. ממילא בנידון דידן, גם אם נאמר שאומנם חוששים לקידושים בעד אחד, מכל מקום חשים כמי שנתקדשה בפני שני עדים כשרים הנמצאים בקהל, אז עכשיו יש לדון. כשאנחנו באים ואומרים שהעדות הזאת היא מתבטלת כי אחד נמצא קרוב, אחד נמצא קרוב, לדעת מרן השולחן ערוך, כל העדות של הקידושים נפסלה. אבל האם יש פה אומדנה ברורה שראובן התחתן עם לאה? כן, רק ממילא זה כאילו אתה בא ואומר, אבל עדים לא ראו. אז זה השאלה. לפי הרשב"א, אז זה כאילו עדים לא ראו, אין פה קידושים. ולעומת זאת המאריו והמורדכי והבש באים ואומרים שאם יש אומדנה דמוכח שראובן קידש את לאה, אז הקידושין קידושין למרות שהם לא ראו. אז גם פה, גם על הצד שנפסול את העד שהיה קרוב, אבל אומר המאריו, בקהל היו עוד מלא אנשים כשרים להעיד, הם ראו את נתינת הטבעת מראובן ללאה לפני 20 שנה, כן, אז אולי העדות שלהם תתפוס. או, אז פה נכנסנו למחלוקת בין הריבש לבין המאריו. הריבש והמאריו בפשטות כך מבואר ברמה במנבט, באבן העזר, נחלקו. האם כשיש לי שני עדים שאיחדתי אותם לקידושין, והשני העדים הללו לא היו טובים, היו מחללי שבת, אבל בקהל היו עשרות אנשים לא קרובים, שומרי תורה ומצוות, שראו שראובן מקדש את לאה. האם למרות שאני פוסל את השניים שאיחדתי לעדות, אבל עדיין יש פה עדות כשרה מהציבור, או שכשאיחדתי שניים באתי ואמרתי אני רוצה דווקא אותם ולא את הקהל? אז בפשטות דעת הרמה בשם הריבש, יש מחלוקת אחרונים האם הריבש והמאריו נחלקו, אבל בפשטות דעת הריבש אין דבר כזה. אם אתה היית בא ואומר שאין עדים בכלל, לא איחדתי עדים, אבל היו ציבור שראו שראובן מקדש את לאה, אז בסדר, אז בתוך הציבור יש שניים שהעידו והם כשרים, אז הקידושין תופסים. לא משנה, אבל שניים עדים, לא איחדתי. אבל איפה שאיחדתי שניים, והאיחוד של השניים היו שניים פסולים, אז באתי ואמרתי שבעצם אני רוצה אותם בתור עדים ולא את האחרים. והם בתור עדים לא יכולים להיות עדים, כי הם פסולים. אז כיוון שהם בתור עדים לא יכולים להיות עדים, אז כל הקידושים התבטלו. אבל על כל פנים זה ספק. לכן, גם פה בנידון דידה, כיוון שספק יש, אז ודאי שאם עד אחד נמצא קרוב או פסול, חייב לחזור ולבצע שוב פעם את מעשה הקידושין. אבל דין ברכות, ספק ברכות, להקל. או, רגע, לא משנה כמה זמן עבר. גם אם עברו 40 שנה, חייב לעשות כתובה מחדש, כי הכתובה פסולה, יש פה עד שהוא קרוב, והוא פסול להעיד על הכתובה. אז כתובה כותבים מחדש. קידושין עושים מחדש, רק בלי ברכות, כי ספק ברכות להקל, מכל הצדדים שהבאנו. עכשיו, מה קורה אבל הפוך? בר מינן עם האשת איש הזאת זינתה והביא הבן לעולם. פה אומר מרן הרובדיה, יש לו תשובה ביבי עומר, אומר, כיוון שמעיקר הדין דעת מרן השולחן ערוך והרמה, שהעדות הזאת התבטלה לגמרי, ואז זה נקרא שלא היה לי פה עדים בכלל על הקידושין, ואפילו שהיה בקהל עדים כשרים להעיד, אבל לא ייחדתי אותם לעדים, אז הם לא נקראים עדים, אז היה פה קידושין בלי עדים. מה הדין אדם שמקדש אישה ואין עדים? לא מקודשת. לא תופסין הקידושין בכלל.
אז אם אלה כשהיא זינתה, היא זינתה בתור רשת איש או בתור פנויה? בתור פנויה, אז הילד לא ממזר. אז אמנם אני מצליח לחזור לעשות קידושין בלי ברכה, כי ספק ברכות להקל. מאידך גיסא אני תופס את החבל גם מהקצה השני לבוא ולהגיד שהקידושין הללו לא חלו לפני 40 שנה. ואם הקידושין הללו לא חלו, ממילא הבן הזה שבא לעולם על ידי שהיא זינתה עם מישהו אחר, זה כמו פנויה שזינתה, פנויה שזינתה, אז הדין הוא שאבלת כשר ואין בו דין ממזה. איך? לכן הרב צריך לבדוק את עדי כתב. אין דבר כזה, אז אל תקדש. אין דבר כזה. כן, אבל אם היא מודה שהיא זינתה,